אצלך, אתה מגיע למין מונוטוניות כזאת של דיבור, גם כן ניסיון לדבר בפשטות, גם כן החיפוש הנטורליסטי, שזה יהיה מדובר וזה יהיה פשוט ובלי הרבה עניינים, אז זה הופך להיות מונוטוני, לדבר דבר אחד ועוד משהו ועוד משהו, ונשאר. כשאתה רוצה להגיד משהו, תגיד אותו. ותתכוון לדברים שאתה אומר. אז אתה תראה שהם יקבלו את מנגינה טבעית. אם כבר טבעי, יש לי מנגינה טבעית. יש לפעמים שאנשים מאוד נבוכים, אז הם לא יודעים בדיוק איך לבטא דברים, אז הם גם כן מדברים בחיים בצורה מונוטונית. מרגישים את זה, מרגישים לא נוח, כן? ויוצא להם משהו, כשהם מאוד מאוד מודעים למה שהם עושים. כשיש מודעות עצמית בביטוי, אז לפעמים זה משפיע על טון הדיבור ויוצא את המונוטוניות הזאת.